שלום לכולם, אני גדי לוי גולן מ-lifeinmotion.co.il. הרווארד מדיקל סקול פרסם בשבוע שעבר פרייז חדש שטאי צ'י זה לא מדיטיישן אין מושן, טאי צ'י הוא בעצם מדיקיישן אין מושן. אז בואו נלמד היום את ארבעת התנועות יסוד של הטאי צ'י, סדרה שנקראת לאחוז בזנב הציפור, grasp the spiral's tail, כשעושים את התנועה הזאת שהיא נקראת press down. ארבעת התנועות של הטאי צ'י הם ward off, כאן כמו קרית אוויר, הדיפה, roll back, מעגל לאחור, press down, דחיסה, roll back, שוב פעם, and push. בואו נראה אותם ברצף, איך מתחיל כל הסיפור. רגליים ביחד, קודקוד אל השמיים, סנטר מכונס, חיוך קל והפרדת רגליים. כפות רגליים ברוחבה, כתפיים, אחיזת כדור מעל ברך ימין. כדור מסתובב, the word off. Roll back. Press down. Roll back. And push. פתיחה של הווילון, יום חדש, אור גדול, מאיר, אוחזים כדור ויוצאים לדרך. Word off. Roll back. Press down. Roll back. And push. פעם אחרונה לצד שני. עד כאן להיום, תרגלו בבית, טאי צ'י קטן, small טאי צ'י, grasp the spiral's tail.